רוצה, כמו שקרול אמרה, לא רוצה לבוא לפה בכלל ומישהו הכריח אותו, או תינוק שנולד והלידה הייתה כל כך שמימית כזו שהוא אפילו לא שם לב שהוא הגיע לפה. ובעצם, מי צריך לנשום, אתם יודעים? אז קודם כל, כמו שהיא אמרה, לתת לתינוק זמן, ויש לנו את הפולסים בחבל הטבור. וקודם כל, וזה למיילדות או לדולות שנתקעתם עם לידה בעצם בבית, יש חבל טבור. קודם כל, את תנשמי. זה דבר ראשון, הכי חשוב. את תנשמי. ואחרי שאת תנשמי, תקלטי שוב. דיברתי אתמול ככה ברפרוף על להקשיב באוזני הלב שלך. תקשיבי רגע לתינוק, בדיוק כמו שקרול אמרה, לא, אתה בא לפה, כן? אז תינוקת שהייתה לי ופשוט לא קלטה שהיא הגיעה לפה, היא הייתה ורודה לחלוטין. אבל הזמן עובר והיא לא נושמת. אז פשוט דיברתי איתה, בואי, בוקר טוב, אהלן, ברוכה הבאה, הכל טוב, הכל בסדר. אם זה תינוק בסטרס, אז יש לנו החייאה שהיא אחרת. ראשית, עצם זה שבחדר לידה ישר מנתקים את חבל הטבור, זה מוסיף על הסטרס של התינוק. אז יש לו חבל טבור, ובתוך כדי כך עם חבל הטבור אנחנו מתישהו נלטף אותו, נדבר, ננשום. קרול הראתה, אז זה פשוט לקחת ולעשות על הפנים של התינוק, זה עושה מין היי, משהו פה. ויש עוד מנוברס כאלה שהראתה לי דווקא איגור צ'רקובסקי. Oh yeah, he's crazy. He's crazy, but he's great. ופשוט סוגרים ופותחים וסוגרים את התינוק. ראש אל רגליים. That's the old days. It works though. It works. עוד פעם, התינוק שופט. That's the old-time resuscitation. And I had an Amish woman once. Listen to this. This Amish woman, baby wouldn't breathe, and the woman, I actually didn't do it. It was my friend's birth that she did over in Pennsylvania. And the Amish woman instinctively, it was snowing, took the baby, took it out, opened the window, and put the baby out like this, and went like this. Yeah. And the baby went. Yes, they take the water. They've done that. They've done that. Can I have another minute? Yes. I have such a good story. I do too. I want to hear what your story. I have a great story. The first breed I had at home. The woman started to. Why do I speak In English, because you're trying to be nice. Right. Anyway. האישה כבר עומדת בתנוחה כזו, ומתחילה ללחוץ, והיא לוחצת. לפתע עף אליי שפריץ של מי שפיר. עכשיו, אל תוך המי שפיר האלה, פלוש של ווטר, אבל בתוך זה יש מקוניום. אמרתי, אבל הרגע שמעתי דופק, הכל בסדר עם התינוק הזה. אז מה קורה פה? ואז תפסתי עוד יותר את הראש ואמרתי, עכוז, מה אני עושה עכשיו? זה הכל כמובן בראש, כי אנחנו לומדות לפחד מעכוז. ואז אמרתי, אוקיי, יש לי זמן. הרמתי טלפון למיילדת ותיקה. אבל למה עשית קישור לעכוז? בגלל שיצא מקוניום. זה פירה. זה והטוסיק עלינו, אז המקום נלחץ.
ואז צלצלתי למיילדת ותיקה, והיא אמרה לי, I told Carol yesterday, והיא אמרה לי במבטא רוסי כבד, רניצ'קה, מכינה קערה מים קרים, קערה מים חמים, תינוק יצא לנשם. אמרתי, אלכסנדרה, תודה רבה, תינוק יצא נשם. That's what I do when people tell me things like that. Bye! Baby's breathing. אז אפרופו הקור והזה, התינוקת יצאה נפלא וכולי וכולי. זה בסדר, אבל זה אחוז. מה?